שלום שלום וערב טוב. היום ה-22 באפריל. יום קשה במיוחד. הרבה פיגועים חוותה המדינה הזו. רבים נרצחו על ידי מחבלים, אבל רצח משפחת הרן בנהריה חקוק מליבנו כאחת הטרגדיות הגדולות שידענו. חוליית מחבלים בהנהגת סמיר קונטר עלתה לחוף, חוף הים בנהריה, פרצה לדירתם של בני משפחת הרן, קציר הדמים, עינת בת ארבע, יעל בת השנתיים ואבי המשפחה, דני הרן. באותו היום הובאו בני משפחת הרן למנוחות. נקמת דם ילד קטן עוד לא ברא השטן, ספד להם ראש הממשלה מנחם בגין. בדיוק 17 שנה אחר כך מתבשרת האם סמדר הרן שנותרה בחיים שהאיש שתכנן ושלח את חוליית הרצח מגיע לישראל לדבר על שלום. וגם זה קורה היום, מתחיל פינוי חבל ימית. היום מפונה היישוב עצמונה. מבט לאחור, מיד מתחילים. היום 39 שנים לרצח משפחת הרן. המחבלים שהגיעו בסירות לחוף בנהריה ניסו לחדור לאחד הבתים שסמוך לחוף. הם הונסו על ידי בעל הבית שירה לעברם. הם רוצחים שוטר ונכנסים לבית משפחת הרן. דני הרן וביתו עינת נלקחו כבני ערובה. האם סמדר מסתתרת בעליית הגג יחד עם יעל ביתה בת השנתיים ושכנה. הסיפור שמספר את סמדר זמן קצר לאחר הרצח הוא אחד הקשים ששמענו. הנה. אני מיד קלטתי שזה מחבלים, כי הקולות הנפץ והירי זה רק היו יכולים להיות מחבלים. הם רצו כולם למרפסת ועמדו לקפוץ. ואני, מהבזקים של כל המקרים שהיו בארץ, אני ידעתי שברגע שקופצים, הם קופצים למחבל, ובאמת התברר שהיה מחבל למטה אחר כך, את זה לא ידעתי באותו רגע. ואני לא יודעת באיזה הרף של שנייה, אני אמרתי פתאום, כולם לבוידים, לאינטרסול שלמעלה, זה מקום המחבוא הכי טוב שיכול להיות. ומכיוון שאני קלה תנועה ודקה, אז הבאתי מהר כיסא, והכל כמובן על פיות של שניות. וטיפסתי מהר, לקחתי את הילדה הקטנה, את יעל, ז'רמן עלתה אחריי, ורצינו, והם נורא בכו. ורצינו לקחת את עינת, והיא מאוד מאוד, היא כל כך בכתה, והפחד היה שאנחנו נהיה באינטרסול ונתגלה על ידי בכי. פתאום התחילו ירי, אני חושבת שזה היה קלצ'ניקוב, אני לא יודעת מה זה, זה היה משהו שזעזע את אמות הסיפים של הבית, זה ירי נוראי. ויעל פרצה בבכי היום, וכשהשתרר שקט, הבכי שלה נשמע. ואנחנו שמענו אותם הולכים, התחילו לחפש מאיפה בא הבכי. נכון? אני תפסתי את יעל, סגרתי לה את הפה, והכל תוך חישובים של שניות, אני ידעתי שברגע שהם מגלים את המסתור שלנו, הם זורקים רימון פנימה, כי רימון אחד למעשה פוצץ את דלת הבית, פתח את דלת הבית. ואני אמרתי לז'רמן שאני, היה לי הרגשה שהיא תמות מזה. אבל עשיתי חשבון מאוד מהיר, אני אמרתי, היא תמות ממילא, מרימון. אז כולנו נמות, וגם היא תמות מרימון. ואם יש סיכוי שאני אוכל להשתיק אותה, היא תאבד את ההכרה אולי, ועד שיבואו חיילים והכל נוכל עוד להנשים אותה, והיא תהיה בחיים. הכל בשניות, אז החזקתי לה את הפה, וכבר הידיים רעדו לי ולא היה לי כוח, ואני הרגשתי שהיא רוצה לנשום, ולא הייתה לי ברירה, אני הייתי צריכה להשתיק אותה, כי הצעדים האלה למטה הלכו וככה חיפשו, ואני הרגשתי באותו רגע שאני עוברת את השואה בדיוק מה שאימי עברה. אני מסתתרת למעלה עם התינוק בידיים ואני למעשה חונקת אותה, ועל ידי יושבת בחורה נוספת שעלתה איתי לשם, ואנחנו לעצמנו בלבד, אין לנו, איש זולתנו לא דואג לנו פה. כבר היה לי הרגשה שיעל למעשה מתה, וידעתי שמחבלים הרצחניים האלה, אין סיכוי שדני ועינת יחזרו. כי האקסטזה של הטירוף ושל עצמאות דם זה דבר שבלתי יתואר, אין מילים לתאר את זה. איך זה היה נשמע? זה היה התלהבות והצעקות האלה, אחמד, אחמד, תעלהון, זה היה צעקות
התלהבות, דבר שלא שומעים אותו, לא מעולם הזה. אנחנו שכבנו שעה וחצי בבוידם ואיש לא בא. וכל אותו זמן אני רק חשבתי על זה שהיה אפשר לאנשים את יעל. אחרי כשעה וחצי של שכיבה במצב שאני לא צריכה לתאר אותו, כשיעל כבר למעשה מתה, הגיע שכן ושאל, יש ניצולים, יש ניצולים, ובא והוריד אותנו. הגיעו חיילים ועצרו אותנו, לאן אתם נוסעים, לאן אתם נוסעים? אני אומרת לבית חולים, והילדה כבר מתה בידיים. והם שואלים אותי, מה קרה? אז אני אומרת, היו פה מחבלים. וכל אותו זמן שכב מחבל, איש לו ידיים, יש לו חגורת נפץ או לא, מול פתח ביתי. למעשה אני דרכתי אליו, נתקלתי בו כשיצאתי. כן, הבחירה הבלתי אפשרית של סמדר הרן. בני משפחת הרן שנרצחו בפיגוע, הובאו יום אחר כך למלוכות. ראש הממשלה מנחם בגין ורעייתו אליזה באו להלוויה, ובדברי ההספד של בגין הם מצמררים במיוחד. תקשיבו להם, עמוס כרמלי היה שם. משפחת לילה, מפץ יעוף יומם, מדבר באופל יהלוך, מטפטף ישוב צהריים. שלושת הארונות, ארונותיהם של דני הרן ושתי בנותיו, עינת ויעל, עטופים בדגלי המדינה, הובאו לבית העלמין על גבי קומנדקר צבאי ונישאו על כתפיהם של סמלי משטרה. עם ההולכים אחרי הארונות היו ראש הממשלה מר מנחם בגין ורעייתו גברת אליזה בגין. באנו היום לבקש מכם בשם האומה כולה סליחה, מחילה וכפרה על אשר לא הצלחנו להציל את חייכם, הרעננים הצעירים. נקמת דם ילד קטן עוד לא ברא השטן. אך איננו על אדמת נכר עוד, במולדתנו אנחנו. וידוע כי מי שמרים ידו בארץ ישראל על ילד יהודי, אחת דתו, דמו בראשו. הרב הראשי, הרב שלמה גורן, אמר כי מעשה המחבלים מסמל את המשך הנאציזם ואת התנהגותם השווה לעמלקים. עשרות זרים הונחו על שלושת הקברים הרעננים, קבריהם של אב ושתי בנותיו שנרצחו אתמול בנהריה בדם קר בידי מרצחים. 17 שנים אחר כך, ממש בימים האלה, הסכם אוסלו כבר חתום, וסמדר הרן מתבשרת שהאיש שתכנן ושלח את רוצחי משפחתה מגיע לישראל כחלק מצוות המסע ומתן ליישום הסכם השלום. זה מחיר כבד לשלם עבור השלום, היא אומרת, אבל משלימה עם המציאות החדשה. הנה שוב, עמוס כרמלי שמשוחח איתה. מאוד קשה לי, ומאוד עצוב לי. באמת גם הסמליות הזאת, שבאותו יום בו הגיעו אלה שהוא שלח אותם, אימן אותם, נתן להם את ברכת הדרך לבצע את המעשים הנוראים שהם עשו, הוא גם מגיע במין מקריות כזאת של גורל. זה מאוד עצוב ומאוד קשה. היום הזה, בדיוק היום לפני 17 שנה, חדרו ארבעה מחבלים שהגיעו בסירה מלבנון לביתה של משפחת הרן, ורצחו את דני הרן ושתי בנותיו. סמדר הסתתרה בעליית הגג, ומשם שמעה את זעקות הרצח של המחבלים, שליחיו של אבו אל עבאס. ידעתי שמחבלים הרצחניים האלה, אין סיכוי שדני ועינת יחזרו. כי האקסטזה של הטירוף ושל עצמאות דם זה דבר שבלתי יתואר, אין מילים לתאר את זה. איך זה היה נשמע? זה היה התלהבות והצעקות האלה, אחמד, אחמד, תעלהון, זה היה צעקות התלהבות, דבר שלא שומעים אותו, לא מהעולם הזה. את מתכוונת לבקש את הסגרתו של אבו אל עבאס? הוא בא לכאן בכדי להשתתף בדיונים של המועצה הלאומית הפלסטינית. שאמורים לשנות את האמנה הפלסטינית שקראה, שעדיין קוראת להשמדתה של מדינת ישראל.
ואני חושבת שיש הסכמה מכל קצות הקשת הפוליטית שיש צורך לשנות האמנה בכדי שאפשר יהיה לראות באיזושהי רצינות של הכוונות של הצד הפלסטיני. ואני חושבת שזה איזשהו דבר, מעבר לאינטרס הפרטי שלי, הוא עומד מעל האינטרס האישי שלי בעניין הזה, ואני חושבת שפה אני צריכה לקבל את ההכרח הזה שקיים, שהוא אכן יגיע. עם כל הכאב, זה לא פשוט. זה הסיפור הגדול של הימים האלה. בעקבות הסכם השלום עם מצרים, מתחיל צה"ל לפנות את חבל ימית. את העיר ימית משאירים לסוף, שם מתבצרים רבים ממתנגדי הנסיגה. היום הושלם פינוי היישוב עצמונה. זה יישוב שהוקם לאחר הסכם השלום כסוג של מחאה נגד הפינוי. רון בן ישי, חתן פרס ישראל הטרי, היה שם במהלך הפינוי. כשנאספו החיילים והשוטרים בבוקר יום שני לתדריך במחנה רפיח, היה כבר פינוי המושבים תלמי יוסף ונתיב העשרה בעיצומו. והכוח הזה שהיה אמור לפנות את התנחלות עצמונה היו כ-500 לובשי מדים, צוותי פינוי מעורבים. היו שם טייסים וקציני ספינות טילים, צנחנים ואנשי חיל ההספקה. האנשים שבעצמונה אנשים נהדרים. כוונתנו לבצע את העבודה בנחת, ברגיעה ובאיפוק. הרבה סבלנות, שום דבר לא נמדד בזמן. יש לנו הרבה זמן ותפקיד אחראי ביותר, ואין כאן שני צדדים. לכל קבוצה יש מפקד והוא קצין בכיר בדרגתו. משתי סיבות, אחת, שיקול הדעת של המפקד הבכיר במקום הוא שצריך להוביל את צוות הפינוי בעבודה. בפעוטון בעצמונה עשו אותה שעה הגננות מאמץ להשרות אווירה של עסקים כרגיל. לאמור על דאגה, בכוח האמונה נעצור את הנסיגה. לרגע נדמה היה לי שאני בקליפורניה עם ילדי הפרחים של שנות ה-60. הים, המבטא האמריקני הכבד של חלק מן המתנחלים, הניסיון לרכוש אותך לצידם בדברי נועם ואהבה, והחיוך הטוב והלהט המשיחי, כאילו לא היו שייכים למציאות שלהם. אנשים אלה הקימו יישוב על דיונה אחרי חתימת חוזה השלום עם מצרים. הם גידלו מילונים וירקות מתחת ליריעות פלסטיק, מתוך אמונה שבזכות מעשים טובים כאלה תיעצר הנסיגה. ראיתי את הצבא במרחק לא גדול מכאן, אני מניח שגם את יודעת שהם נמצאים כאן. אז למה את שוטלת? זה שזה יפה. זה לא יפה? זה מאוד. העיקר שזה יגדל, יש שורשים, זה יעשה שטיח כזה. ואת מקווה שיום אחד תבואי ותראי את זה? לא יום אחד, מה זה? את נשארת פה. מה, אני פה, אתה רואה אותי פה, אני עובדת פה, מה זה? אבל עוד שעה יפנו אותך. אתה מדבר בלשון עתיד, כי אתה יודע מה יקרה לך בדקה הבאה? אני חושב ככה. אתה יודע? אתה חושב שאתה יודע? אני לא בטוחה. אני חושב שאתה לא יודע. עצמונה, אנשים נהדרים, כמו שאמרנו בבוקר, ואני מאמין שהם יהיו גם נהדרים בפינוי. הם ביקשו למסור לנו שלא חס וחלילה נרגיש משהו אישי נגד מישהו מהם, וכמובן שלנו לא משהו אישי על מישהו מהם. בגישתו לפינוי עצמונה הכין לעצמו צהל את כל האופציות. אגרוף פלדה עטוף בהרבה הרבה שכבות של משי וסבלנות. עצמונה פונתה בלא שימוש בכוח, ולפי בקשת המתנחלים, הרחק מעדשות המצלמות והמיקרופונים. יש הרבה מאוד נשים וילדים, ילדים הרבה מאוד, נשים, גברים, והיישוב התפנה היום. בדרכנו החוצה, לעת ערב, פגשנו את אחרוני מתיישבי נתיב העשרה. איזה משפחה אתם? שמילוביץ' מושב נתיב העשרה. מנתיב העשרה שזה שם? בכל המשפחות, כן.
אנחנו אחרוני המשפחות. אתם המשפחה האחרונה או מאחרוני המשפחות? אנחנו שמונה המשפחות האחרונות, בזה הרגע עוזבים בשיירה. אתם עוזבים כולכם ביחד בשיירה עכשיו? באנו ביחד בשיירה כשהצבא מלווה אותנו. כואב, כואב, מה יש להגיד? מה יש להגיד? בנינו חיים, בנינו בית, והכל הלכתי מהם. הכרת את הפתחה לפני זה? כן. לא טוב, אבל הכרת. מה אתה רואה עכשיו? מה שאת רואה. היום הרסו את הגן של הילדים. בהמשך הוקם בגוש קטיף היישוב בני עצמון ובו רבים ממפוני עצמונה. גם היישוב הזה פונה לאחר שנים רבות בהינתקות. נצא להפסקה קצרה מיד אחרי המשפט שאתם מכירים היטב, שקט בטוח בגבול הצפון. במבט לאחור כמובן, מיד חוזרים. מבט לאחור, הנה חזרנו. רבין הולך להיות ראש ממשלה בפעם הראשונה. כך החליטו במפלגת העבודה בעקבות התפטרותה של גולדה מאיר. באופוזיציה מרביצים עכשיו מתחת לחגורה, מנסים לשכנע שרבין, רמטכ"ל הניצחון בששת הימים, לא תפקד שם כראוי. את הקו הזה מוביל עזר ויצמן. דן רביב שמע אותו. 6.5-7 שנים אני שתקתי. וכאשר המועמד לראש הממשלה, יצחק רבין, עבר את דרכו בשש שנים האחרונות, הסתכלנו זה על זה, הוא עבר את דרכו ואני עברתי את דרכי. אבל כאשר כרגע, לפי הערכתי ולפי מיטב הכרתי, בגלל שיקולים פוליטיים כיתתיים של המפלגה, שלה הוא שייך, נבחר הוא להיות המועמד לראש הממשלה, הערכתי שאותו אירוע או אותם האירועים שקרו ב-67, ושלפי מיטב הכרתי, כל אשר אני פרסמתי וכל אשר פורסם, זו אמת. מצאתי לנכון שמבחינה ציבורית, לאומית, חובתי להתריע מי עומד לעמוד בראש הממשלה, מי עומד להיות זה שיקח החלטות גורליות בתקופה קשה שעומדת לקראתנו, הן מבחינה פוליטית חיצונית, הן מבחינה פוליטית פנימית, ועל אחת כמה וכמה, אם חס וחלילה, קרב יהיה לנו עוד פעם בדרך ומלחמה תתחולל שנית. עד כמה שזכור לי, אתה לא השמעת את קולך כאשר הועלתה מועמדתו של רבין לתפקיד שר הביטחון. זה נכון, זה נכון. אני לא השמעתי כי אני אז הערכתי לפי אינפורמציה שהייתה לי שהנושא איננו רציני. ואז הערכתי למה לי לצאת החוצה בדבר שהוא לא רציני. כרגע זה נראה שזה רציני והוא עומד להיבחר לראש ממשלה. החלטתי שחובתי היא להציג לאותם האנשים שצריכים לשקול זאת מה הקרה, מה הם אותם העובדות שהיו, ואני לא חושב שאני אסתכן אם אני אומר שכמה אנשים שהיום עומדים אחרי זאת יודעים היטב ויודעים יפה שאת אשר אמרתי זה נכון. מר ויצמן, ישנם הטוענים שלמעשה אתה מכוון על ידי רגשי נקם על תהילה שנגזלה. ראשית, לא נגזלה ממני שום תהילה. אני הייתי חבר בממשלת ישראל לפני יצחק רבין. ב' אם רגשי נקם היו מכוונים אותי, מדוע הם כיוונו אותי רק ב-74, אבל לא כיוונו אותי ב-70, 71, 72, 73. אני מעריך שיש אנשים שחושבים ככה. נשאלתי. אני בהחלט מכחיש זאת, ואני חוזר ואומר, עשיתי מה שעשיתי מתוך הערכה ומתוך שיקול שזה חשוב לציבוריות וללאומיות הישראלית, בפרט אחרי מה שעברנו בחודשים האחרונים. טוב, אז אחר כך עזר ויצמן ויצחק רבין עבדו לא מעט שנים ביחד, אבל חברות גדולה לא הייתה שם אף פעם. שקט פתוח מיישובי הצפון. כמה פעמים שמעתם את המשפט הזה בחדשות? אנחנו עכשיו, זמן קצר לפני מלחמת לבנון הראשונה, זה בדיוק המצב, שקט מתוח בצפון, שחווה מתקפה בלתי פוסקת של ירי קטיושות. עמוס קרמילי מדווח מהצפון. לאחר לילה של לינה במקלטים חזרו הבוקר החיים בקריית שמונה למסלולם הרגיל. יום השוק התקיים כמנהגו, כמדי יום חמישי, והמה קהל רב. אולם למרות שבתי העסק, בתי הספר ומפעלי התעשייה המשיכו בשגרת היום הרגילה, אפשר היה לחוש מתח ודאגה אצל התושבים. הרגשה לא כל כך נעימה. מחכים. זה מאוד קשה. זה מאוד קשה את ההמתנה הזו. אם בדעת הממשלה לגמור במשהו, שתגמור. התחילה. שתגמור, שתן לנו לנוח. שצריך לפחד. זה לא גבר שבא מפתיע אותי או שהוא מחבל.
חודר. זה, יש גבורה, כשיש חדירה אני יכול להתגונן. אבל כשמשחררים לך 40 קטיושות במתח בשני שניות, זה לא חיים. זה נורא מפחיד. כל מערכות החירום בעיר היו גם היום בכוננות מלאה. היערכות חירום שתימשך גם בימים הקרובים. אני רוצה לציין בסיפוק שגם המקלטים החדשים וגם המקלטים הישנים מטופחים וראויים לשימוש ברגע הזה. שקט מתוח היה גם ביישובים החקלאיים לאורך קו העימות בצפון. אם כי עבודות השדה והמשק נמשכו כרגיל. וגם בקצהו השני של קו העימות בצפון, במעבר הגבול בראש הנקרה, החיים כרגיל. התיירים באו הבוקר ללגום ספל קפה במזנון שברום הצוק, להזין עין בנוף, וכמובן להצטלם ליד השלט. תצלום היסטורי למשפחה מגבול אירועים. לא חששתם לבוא לכאן היום? לא. זאת המדינה שלנו, אנחנו נדייל, אף אחד לא יפחיד אותנו. מאז הפגזת הקטיושות ביולי אשתקד, נוספו בנהריה יותר מ10 מקלטים ציבוריים. גם במוסדות החינוך נוספו מקלטים חדשים. אתמול אחר הצהריים נקראו התושבים ברמקולים לגלות ערנות. מיד פתחנו את המקלטים, כל המקלטים הציבוריים ובמוסדות החינוך. כמו כן גם העירייה עם כל שירותי החירום שלה לכל מקרה שעשוי או עלול לקרות, כך שכל המערכת בכוננות מלאה ומוכנה לכל דבר. בסדרות הגעתון בנהריה נמשכה היום תנועה עירה של תושבים ואורחים. העירייה המשיכה בתליית גלים לקראת חגיגות יום העצמאות. בתי הקפה המו מבקרים. לא להאמין, כאילו שודר אתמול בחדשות, נכון? והנה עוד מתח קטיושות לעבר קריית שמונה ויישובי הצפון, אלא שהפעם, בזמן, אותו זמן, מתנהל במקביל תהליך של מסע ומתן עם ממשלת לבנון. התושבים דורשים לשים לזה סוף. הדרגים המדיניים, גם צהל, נאלצים ללכת בין הטיפות, לא לשבור את הכלים. מוטי עדן מדווח. כמו לפנות ערב, כמה סמלי, ממש בשעה ששר החוץ האמריקני וראש ממשלת ישראל הודיעו על חידוש שיחות השלום, נפל מתח של טילי קטיושה בגליל המערבי. כוחות גדולים של משטרה, משמר הגבול ומכבי האש יצאו לסרוק את מקום הנפילות, לכבות שריפות ולוודא שאין נפגעים בנפש. בעיה קשה של מחסור במאות חדרי ביטחון ביישובי הגבול שהתעוררה אתמול שוב. אנחנו פתחנו את כל המקלטים על פי הוראה, כן? וכן להיכנס, לא להיכנס, אזרח יחליט. בינתיים אנחנו מודיעים על המשך שיעורים ובתי ספר יהיו פתוחים. אם יהיו הוראות במשך הלילה, אנחנו נודיע. הבוקר נמשכו סריקות אנשי הביטחון כדי לגלות את מיקומן של כל נפילות הטילים, עשרות רבות, בגליל המערבי ובאצבע הגליל. לילה מאוד לא שקט ולא הראשון השנה עבר על עשרות אלפי תושבי גבול הצפון. חשוב השלום, אני מסכים עם השלום, אבל אם אי אפשר לעצור את הטרור של הקיצוניים בלבנון, של כל הארגונים, אז שלא ילכו לשלום עד שזה לא יעצר וייפסק. בני הזוג באחד מיישובי אצבע הגליל ניצלו הלילה מאסון גדול. אחת הקטיושות במתחים המאוחרים יותר לקראת חצות נחתה בחצר ביתם, חוררה את הקירות, הרסה תריסים וזגוגיות, ובני המשפחה שעברו דקה לפני כן לחדר הביטחון ניצלו. אני לך מסדר קצת חדר בטחון. אני רואה, עוד לא הספקתי להוציא את המיטה, כבר ירד. כל הבית צדקים, תסתכל, כל הבית צדקים, כל ה... אבל לא חשוב, ברוך השם, אתה יודע, כל יבוא בחזרה. בקריית שמונה, שגם בה כבשאר היישובים ישנו הלילה בחדרי ביטחון, רגילים לתנועות ההולכות ובאות של תותחי צהל, שיירו אתמול יריד תגובה לעבר לבנון. הבוקר בעיר הצפונית יום שוק רגיל לחלוטין, כאילו שכל השבוע האחרון של ירי, ובמיוחד הלילה, נמוג כלא היה. גם כאן תמצא תגובות לכאן ולכאן על מה שצריך לעשות נגד הטרור במקביל לתהליך השלום. אבל דיבורים של זמנים עברו על נטישה לא תשמע עוד. צריך פשוט מלחמה אחת לתמיד. או לחיות כמו שצריך או לא צריך. ואז תשקוט לבטח 40 שנה. במלחמה אין לא מנצח ולא מנוצח. מה שאנחנו צריכים זה להגיע לשלום, להסדר. ואז יהיה טוב כאן. ואז יהיה טוב. טוב לא רק כאן, טוב בכל הארץ. וסגן שר הביטחון, מוטה גור, נדרש לדילמה מה קודם למה, שיחות השלום או תקיפת יעדי הטרור. גדי סוכניק שוחח איתו.
אנחנו עם צה"ל עושים כל מאמץ לחפש כל אמצעי על מנת ללחום בחיזבאללה בדרך הטובה ביותר ללא שום קשר לשיחות. את השיחות ננהל בצורה הכי טובה על מנת להגיע לתוצאות של שלום. ואת המלחמה נגד החיזבאללה ננהל בצורה הכי טובה על מנת לשים קץ לפעילות שלהם. ייתכן אבל שישראל נזהרת בתגובתה כדי לא לפגוע בשיחות? אין שום קשר כרגע בין השיחות ובין חיזבאללה. ודבר אחד צריך להיות בטוח, שאנחנו לא ניתן למצב להידרדר לאפשרות של הפסקת השיחות, מכיוון שאנחנו רואים בשיחות פרק אסטרטגי היסטורי בעל חשיבות עצומה בתולדות מדינת ישראל, ולא ניתן לארגונים טרוריסטיים סרבניים לפגוע בעניין. לכן אנחנו נפעל בהיגיון, בשכל, בשיקול דעת, אבל בכל העוצמה האפשרית נגד הטרור. ועם מה נסיים? עם הסיפור המיוחד הבא. המלך חוסיין, תמיד היה איש של מחוות אישיות. הפעם הוא נחלץ לעזרתו של אזרח ישראלי שעבר אירוע לב בטיסה של חברת התעופה הירדנית. כרמל הוצאתי עם הסיפור. בנמל התעופה בן גוריון ממתין גולן קדם לאביו. האב ינחת בעוד רגעים מעטים בטיסה ישירה מבחריין לישראל. חיים קדם לקה בליבו במטוס של חברת ג'ורדניאן איירליינס בקו בנקוק אמן. המטוס נחת בבחריין, חיים קדם הורד מהמטוס והושפז בטיפול נמרץ. לאחר שמצבו השתפר, שלח לו המלך חוסיין בכבודו ובעצמו מטוס שיחזירו הביתה. הוא החליט להוציא מטוס פרטי שיביא את הנוסע מבחריין ישר לתל אביב, ללא שום נחיתת ביניים באמן. לאחר טיסה קצרה בקו בחריין תל אביב, חיים קדם בלוד. בדרך לבדיקות רפואיות בבית החולים מאיר בכפר סבא. בא אמבולנס, לקח אותי, הורידתי בכבש המטוס, ישר לחדר מיון. עשו לי צילום במקום והכניס אותי למחלקה, וטיפול היה צמוד 24 שעות כל הזמן. He's okay, he's in very good condition. Dr. Hayat Mahrous in Bahrain was the one to take care primarily of him. Fortunately, he made it, he's in excellent shape. המטוס הירדני יחזור לאמן מיד לאחר התדלוק, ויש כבר מי שרגיל לטיסות כאלה של עידן שלום בקו בחריין תל אביב. I've done it before. Yeah, I came from Bahrain to Tel Aviv about a month ago. טוב לדעת שיש מלך שחושב עלינו, נכון? טוב, עד כאן מבט לאחור לערב. מחר 23 באפריל, צה"ל מפנה את העיר ימית. התמונות ששודרו משם בלתי נשכחות. מבט לאחור, מחר, 5:30, אתם מוזמנים.